יהודי הוא יהודי, אני לא יודע, אני לא מפריד דווקא במי שמקיים מצוות או לא מקיים מצוות, אתה יודע, אני לא יודע, אולי עצם העובדה ששנינו עכשיו יושבים פה על אדמת ארץ ישראל ומדברים את השפה העברית, בזה שנינו עושים מעשה מאוד יהודי, מאוד... ועדיין אתה חובש כיפה ואני לא. במה זה מבדיל בינינו? בזה שאני חובש כיפה ואתה לא, אני מעבר לזה לא מחפש שום הבדל בינינו, אני מחפש את מה שמשותף בינינו. אני הגעתי לזה שאני חובש כיפה מתוך החיים שלי, מתוך מהלך החיים שלי, מתוך כל מיני דברים שעברתי או מחשבות שהיו לי ומסקנות שהגעתי אליהם. אני לא מצפה שכל מי שיושב מולי בהכרח גם כן יגיע לאותה מסקנה. לא, לא בעניין של, אני לא מדבר על עניין של אכיפה, כמו שבדרך כלל לוקחים את זה אלינו, שוב, למישור הפוליטי. אני מנסה להבין את זה במישור של המשמעות. אני חשבתי הרבה על העניין הזה של העובדה שנולדתי בארץ ישראל כבן לאנשים שעלו לכאן משירז מצד אחד ומצד אחר גם כן מפרס, מקרמן. וזה אנשים ששמרו על איזשהו לפיד שהם העבירו מדור לדור. הם העבירו איזה משהו לשמור בתודעת הזיכרון את הקשר ואת הזיקה לארץ ישראל. וככל שחשבתי על זה וחקרתי את הנושא, כי שוב אמרתי לך, אני אוהב לחקור פה לעומק של הרבדים העמוקים, הגעתי למסקנה שאני לא יכול להפריד את זה ממה שאנחנו קוראים התורה. אני לא יכול להפריד, אני לא יכול להגיד, אני פה כי הרצל רצה, אני לא בגלל 100 שנות ציונות, אני לא, אני בגלל אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון, כל השרשרת הזאת שעברה מדור לדור, ויש כאן איזשהו... משהו שצריך להמשיך אותו ולחיות אותו ואני מדבר איתך על מצוות כמו שבת, כשרות ודברים כאלה ומכאן הגעתי גם לחבישת הכיפה.